השילד, סדר עבודה, יש כאן את הכלי העבודה, יש כאן שפיץ פלייר, מפתח אלן 3 מילימטר, זה בעצם נועד אם רוצים לפתוח ולשחרר את הפלט של המשדר, דורן 2 מילימטר, פטיש קטן, המגירה של השילד, פלומבה, את השילד עצמו. מתחילים. טוב, מתחילים עכשיו לפרקים את השלט ממד המים בצורה כזאת. נדרש להחזיר את הציר פין שלט בחזרה למקום שלו בצורה כזאת, במצבו המקורי. לוקחים את השילד עצמו, יש לו כיוון, שימו לב לכיוון. לוקחים אם יש משדר, כמובן לוקחים את המשדר ומכניסים אותו הנה בתא המיועד לכך, בצורה כזאת, הוא נתפס, ומניחים. ההנחה היא בצורה כזאת, שתיים קדמי ואחורה. לאחר מכן לוקחים את המגירה וסוגרים אותה מאחור, בצורה כזאת. צריך לוודא שהסגירה היא עד הסוף, ולאחר מכן סיום של המפתח והוצאתו החוצה. לסיום שמים את הפלומבה, סגירה סופית, צורה כזאת, נועצים פנימה, וזה הכל. כעת הוא מחובר, הוא מוגן, כולל משדר. אפשר עם משדר כאמור, אפשר גם בלי משדר. ככה זה נראה. כעת צריך להחזיר את השלט למקום בצורה כזאת, שהכנו, ובהקלקה והוא בפנים. בזה מסתיימת ההרכבה של השילד.